שלום לכולם. אנחנו שנת תשפ"א, זה מעניין, יוצא מספר עגול 3,333 שנים ליציאת מצרים. יציאת מצרים הייתה בשנת 2448 לבריאת העולם. ויש בזה דבר מאוד מעניין, אני שמעתי פעם איזו גימטריה יפה מהרב יניב, שהוא אומר, יש ארבע לפנות גאולה, נכון? והוצאתי אתכם מתחת צבאות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ושפטים גדולים, ולקחתי אתכם לי לעם. ויש לשון חמישית, נכון? והבאתי אתכם אל הארץ. אז אם לוקחים את ארבעת הלפנות גאולה, פלוס והבאתי אתכם אל הארץ, זה הגימטריה של השנה שבה ישראל נכנסו לארץ. ואם לוקחים גם את הגימטריה של והייתי, והייתי לכם אלוהים, שזה השארת שכינה, זה הגימטריה של השנה של, כן, בניין בית המקדש, שהיה 480 שנה אחרי יציאת מצרים, כך כתוב בספר מלאכים. מאוד מעניין, הגימטריה הזאת. ואם במספרים אנחנו עוסקים, ויציאת מצרים הייתה 2448 לבריאת העולם, אז זה מאוד מעניין. זאת אומרת, יש 2000 תורה מתחילים, כשאברהם אבינו עומד על דעתו, והוא מתחיל לקרוא בשם השם. ברית בין הבתרים, זה 430 שנה לפני יציאת מצרים, והתורה מדגישה את זה, לומר, מאז מתחיל העולם לצאת מהתור, מאנדרלמוסיה, מתחיל להיכנס למסלול שהקדוש ברוך הוא מנחה אותו דרך אברהם וכו'. עד סוף בית שני. ומסופם זה 2100 המשיח. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, אני לימדתי אתכם, עכשיו זה תלוי בכם. זה נקרא 2100 המשיח. בהתחלה, אנחנו יודעים, הייתה גלות, לא יישמנו את מה שלמדנו, אבל היום, ברוך השם, אנחנו מיישמים את מה שלמדנו, את ההבנה שהמקום של עם ישראל הוא בארץ ישראל, כאן הוא ממלא את השליחות שלו, ונברכו בך כל משפחות האדמה, לקרוא בשם השם, יהי רצון ונזכה למלא את השליחות שלנו בצורה נכונה וטובה, אמן ואמן.